הדבר הכי חשוב בחיים, יותר מהכסף, יותר מהאהבה, ואפילו יותר מהבריאות, זה החיים. אז אין לי ילד שלא מכיר את זה, ואין לי אישה סלילה שלא מכירה את זה, תשאירו. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני שמח ונרגש לפתוח את קמפיין הבחירות של מרץ ברמת גן. סיסמת הבחירות שלנו, מרץ זו דרך חיים. ואכן, אנחנו מתכוונים לפעול בחזית המוניציפלית, כך שהעקרונות של מרץ יחלחלו ויהפכו להיות חלק מהחיים היומיומיים של כלל תושבי רמת גן. באיכות הסביבה, בשירות לאזרח, בתרבות ופנאי ובמנהל תקין ושקוף. בעיר שלנו יש תשתית אנושית מופלאה של אנשים שחושבים כמונו ושעד היום הצביעו למפלגות אחרות או נמנעו מלהצביע. זו האחריות שלנו לרתום אותם לדרכנו ולסייע לנו להיות מרץ חזקה ומשפיעה. אני מאמין שאנחנו יכולים ליצור לתושבי רמת גן אופק אופטימי ונקי מתמיד ברוח מרץ. נדד לך חגים ושבתות את ישראל, ארץ האבות. חברנו הטוב, צחי זליכה, ראש רשימת מרץ לעיריית רמת גן. כן, מגיע לו, מגיע לו. לכל המועמדים, רוני יהודה ולילי שמה ואיציק בן עזרא ויונתן דפריז. יש כאן נבחרת מצוינת, רשימה מצוינת. אני משוכנעת שאתם הולכים להשיג הישג מאוד משמעותי במועצת העיר. אבל כולנו מחויבים, ואנחנו יודעים שיש לכם אג'נדה ויש לכם דרך, איך אמרתם? דרך חיים, מרץ זו דרך חיים ברמת גן, זו דרך חיים ברמת גן, ואנחנו כולנו מאחוריכם ומאחוריך, והמון המון בהצלחה. ודבר אחרון, אחרון ממש, פשוט תתגייסו, כל מי שיושב כאן, אל תצאו, בלי שלטים, בלי מדבקות, בלי סטירים, פשוט פשוט תתגייסו, תעזרו לנו, ויש לנו סיכוי לרשימה מאוד מאוד גדולה למועצת העיר. אז וחברי הקהילה הגאה, זה נכון, ויש כאן רואה נציגים מכל מיני קבוצות, אז כל מי שיתמוך צחי ברשימת מרץ יעזור לנו שתהיה לנו כאן רשימה גדולה. אז המון בהצלחה ותודה רבה. ולך, יושב ראש, זה אני כבר מקטן, חזיתי לך שתעתה תהיה קריניצי יום אחד. אז אנחנו מאחלים לכם כל טוב, אנחנו גם מתכוונים להשתתף בקמפיינים שלכם ככל שנוכל וככל שלא לא, לא נזיק לכם בכל מקרה. אז תודה רבה חברים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. מרץ תמיד היא מיוחדת בהתמודדויות שלה ברשויות המקומיות, כי יש, אתם תמיד תראו עכשיו כל מיני שלטים של סיעת רמת גן הצעירה ורמת גן הירוקה ואנחנו רמת גנים ורמת גן אחת וכל מיני כאלה. ומרץ היא מהרשימות היחידות שמתייצבת עם תפיסת העולם של מרץ. כשאנחנו אומרים מרץ אנחנו יודעים מה זה, ואני חושבת שסיסמת הבחירות צחי שבחרתם היא בדיוק תופסת את זה, מה שנקרא בקליפת אגוז. מה זה מרץ? זו דרך חיים. ומה יותר מתאים מזה שהתפקיד שלך צחי היה מחזיק תיק הגנים בעיר רמת גן, ממרץ שבאה מתפיסת עולם ירוקה ושמשקפת איכות חיים ואת החיים של האזרח והאזרחית כאן בעיר. בכל גן ובכל גינת משחקים ובכל גינת כלבים שתלכו, תדעו שיש מישהו שמקבל את ההחלטות האלה ויש מישהו שמקדם את הדברים האלה ועושה, וזה צחי שלנו שמייצג את מרץ. עזבתי את כפר קאסם, באתי לכאן לתת כתף, לידיד, להיות עם החברים ולאחל בהצלחה. אז אני נמצא יחד עם החברים להגיד לך ולכל החברים, צחי, שיהיה לנו בהצלחה. זה באמת דרך חיים, לא משנה איפה אנחנו נמצאים, בכפר קאסם, בנצרת, בתל אביב או ברמת גן. זו דרך חיים שלנו כישראלים, והיא תנצח. ואנחנו מגויסים, ואני אחד מהחיילים. שיהיה לנו בהצלחה. אלוהים במירקות מתנה. אתה שומע? את השלום על פני הארץ.